אני באופן אישי מגיל צעיר קורא ספרים של אישים דגולים ומדמה את עצמי בעיני רוחי, לפעמים אחת השאלות זה אילו הייתי, שלוש נקודות, מה הייתי עושה. ואני חושב שיש הרבה אנשים שיכולים להיות לנו כמודל להשראה, ואני אשמח לשמוע על הצורה שבה אתם חוויתם את התהליך, נקודת מפנה אולי, מקום שבו, כפי שאתם אומרים, לבחור, יש איזושהי נקודה שבה בוחרים, זאת אומרת שבה יש שתי נתיבים, ובוחרים בדרך לעצמי. אני בטוח שלכל אחד מכם יש איזושהי נקודה כזאת שהוא יכול להצביע עליה ולומר, זה היה הרגע שבו באמת בחרתי. מעין ג'וק. אבי. אני לא יכול לדבר יפה כמוך, הלוואי שאתה יכול. אתה מדבר. כן, אני לא יודע, אולי חוויה אחת אני יכול לספר, אבל אני מוכרח לומר לכם, להתוודות באופן גלוי, אני חייב לבחור יום, יום ורגע, רגע. תודה. אין לי פרוטקציה, עוד שנייה אחת. אתה צודק. קצת כמו שאמא תרזה אומרת, אמרה, נפטרה, כל בוקר אני צריכה לקום ולבחור אם להיות מלאך או שטן. אז עניין הבחירה הזו, אני מוכרח לומר שזה כמעט רגע, רגע, שנייה, שנייה, וזו עבודה סיזיפית. ועדיין, אני מבקש במהלך חייך עד כה, נקודה אחת שבה... אני זוכר שבגיל 12... נפלא. בגיל 12... תודה. מאיזושהי סיבה... סליחה? 12. אני לא אספר לך מה אני עשיתי בגיל 12. הייתי ילד משונה, אבל אני... אולי אתה לא, אני הייתי ילד מאוד משונה. לדעתי, אני לא יודע. פתאום באיזשהו, שאני לא יכול להסביר, הייתה כנראה יציאה מהגוף, הייתה חוויה מיסטית. אז לא ידעתי להסביר את זה. היום יש לנו שמות לתופעה הזאת. אני כביכול ראיתי את כל החיים שלנו כבני אדם ממבט ציפור, וראיתי נמלים בהתרוצצות, לעבודה וחזרה ולישון ולעבודה, וכועסים והולכים לישון, וזה מה שראיתי, זה מין מהומה של נמלים מתרוצצות. ואני זוכר שראיתי את זה והרגשתי את זה, ומין שאלתי עצמי, בשביל מה? ואני זוכר שאמרתי לעצמי שבשביל הדבר הזה, אותי זה לא מעניין, אני לא רוצה. אני זוכר את המילים שאמרתי באופן מאוד מוחלט וודאי, וגם באותה שנייה בדיוק, כמו איזה מין חוויה של ברק, אני יכול לומר שכאילו נכנסה בראש, ידעתי שיש דרך אחרת. לא ידעתי מה היא, ידעתי שאני מחפש ואני מנסה, אבל ידעתי שיש דרך אחרת. אז אני יכול לומר שאולי בגיל הזה יש נקודת מפנה, יחד עם זה שאני בכל זאת רוצה להזכיר, אין מנוס לפחות מניסיוני, מעבודה יומיומית. שי, שעה שעה. תודה. שי, בספר שלך אתה מציין, אני חושב שזה בבוקר טוב עולם, שיש דבר שנקרא מיני הערה, או הצצה, שאדם חווה את ה... הרבה הצצות. כן. הרבה הצצות, שאדם חווה את ההצצה, ועדיין יש איזושהי חוויה אחת, של הערה חובקת קול, שמאותו רגע הכל משתנה. נשמח אם תרחיב על זה. כן, למרות ששוב, אני מבחין בין שני שלבים. השלב האחד, אני מכנה אותו התעוררות, שזה השלב שבו, שזו באמת נקודת מפנה, שממנה ואילך, במשך, למעשה, כל הדבר הזה שאנחנו מכנים אותו תהליך, התהליך הרוחני, הוא כבר לא תהליך, זה הכל בגלל התאורה, אני מצטער. בגלל זה אני מרגיש כל כך מנותק מכם. זו הסיבה היחידה, קשה לי להסתכל. אז מאותו רגע ואילך, מאותו רגע שקורית התעוררות, ויכולה לקרות ספונטנית, יכולה לקרות בנוכחות מורה וכן הלאה וכן הלאה, מאותו רגע ואילך ההתרחשות היא ספונטנית, בלתי נשלטת. אנחנו במובנים רבים נרגיש שלמרות שאנחנו מתאמצים, אנחנו לא מתאמצים. זה כאילו אנחנו מוכנים לטפס על הרים ולעשות הכל, אבל יש איזשהו כוח אחר שתפס פיקוד על הווייתנו. זו החוויה שלי. מאותו רגע, בין ההתעוררות עד להערה, יכולות לקחת שנים רבות. אלה שנים של התבססות, שנים של אינטגרציה, באיזושהי נקודה, בצורה שהיא הרבה הרבה פחות מובחנת מההערה, סליחה, מרגע ההתעוררות, פתאום מסתכלים וקולטים ש,
שבאיזשהו אופן הקליפות הוסרו, זה לא אומר שאנחנו לא נשארים לעמוד על המשמר, אבל הקליפות הוסרו במובן זה שהזהות העצמית שלנו נותרת קבועה ויציבה, ובאותה רמה שבה אנחנו מחזיקים בזהות העצמית הזאת באופן ספונטני, בדיוק כמו שטבעי לנו להגיד, שלום, אני שי, שלום, אני האינסוף, מה העניינים, אוקיי? אז כשאנחנו נמצאים במצב הזה שבו הזהות העצמית שלנו התפשטה עד לאינסוף ואיבדה את הגבולות והמחיצות שלה, אז באופן ספונטני יש לנו גם רצונות, דחפים, תשוקות ולעת ששייכים לאותה מדרגה של הזדהות. שי, תודה. מהי נקודת המפנה? מהי נקודת המפנה? השאלה, שוב, מכיוון שאתה... האם יש? מכיוון שעשית הבחנה בין רגע שבו אנחנו זוכים שבחרנו לבין... נקודת מפנה, בצורה שבה אתה רואה את זה. תשמע, אני לעולם לא אשכח את היום שבו הלכתי בסיני, לאורך הים, לאורך החוף, ובכיתי. כל הדרך, פשוט בכיתי, ממש מררתי בבכי, ועשיתי עסקה באותו רגע עם המסתורין שמנהל את החיים, עם היקום. והעסקה הייתה, אני מוכן ברגע זה למות פיזית, אני מוכן למות פיזית כדי שהאמת תתפוס את מקומי. זו הייתה העסקה שעשיתי, והיא הייתה ללא סייגים. כל כך, התשוקה שלי להערה הייתה כל כך עזה, לא כדי להשיג את זה, לא כדי שזה יהיה שלי, אלא להפך, מכיוון שהבנתי שאני חייב לפנות את המקום לחלוטין, כדי שזה יהיה במקומי. ולא שזה איזשהו מתכון, כלומר, אנחנו יכולים להסתובב ולפקוט ולעשות מה שאנחנו רוצים, אנחנו לא באמת יודעים מה עשוי לקרות אחר כך, אבל אחרי התפנית הזאת, אחרי הבחירה הכל כך מהותית, אחרי העסקה הזאת, זמן קצר לאחר מכן קרתה הטרנספורמציה שכמו שאבי מתאר, היא נוגעת עד לשורשי הווייתנו, זו לא תובנה, אלא זה משהו שמשנה אותנו ברמה התאית. וזה הכל. וואו, תודה שי. לילי, יומנה של זו המצויה בכל ובלא כלום. את מתארת את התהליך שעברת בספר שלך, ועדיין אני אשמח לשתף אותנו בנקודת המפנה שלך. כן. תודה. תודה שי. טוב, לילי זאת עד לשלב מסוים בקיומה הנוכחי סגדה לשכלתנות, לידע, להיגיון, ו נהגה בהתאם, כשיחסה אל משהו גדול, מקיף, חובק, כל, היה בגדר של שטות. היה? בגדר של שטות. לא אמין שרק רפי שכל מתעסקים עם זה. אבל חייה היו מלווים בהרבה, הרבה מאוד פחד, תסכול, סבל, אומללות. כמובן שזה היה מאוזן גם בשמחה וגם בעיקר בגלל היצירתיות שקיבלה ביטוי. ובשלב מסוים, אחרי טיפול פסיכולוגי, שעד היום לילי מודה על כך, כי הוא היה מאוד טוב, הוא עשה מלאכה מאוד טובה, ניקה הרבה, ניקו יחד, כן? הרבה זבל מתחת לשטיח. אבל זה לא הספיק.
זה לא הגיע לעיקר, ליסוד. והסבל נמשך. 30 שנה של פחד, של מיגרנות, של אי-שביעות רצון, עד שבשלב מסוים כל העניין הזה נמאס. הגיע לקצה היכולת, יכולת הסבילות. ובאותו שלב, ברגע מסוים, לפני כן היה משהו שזה לא מקרה, היום ברור לי ששום דבר הוא לא מקרי. אין דבר כזה מקריות. לילי זאת פוגשת משפחה דתית שחיה עם ילדים, אישה, ילדים, בעל, חיה בהרמוניה, בשלום, בכבוד, אחד כלפי השני. ועד לאותה עת בעיני האדם מאמין היה בגדר של רפי שכל. וכשהיא מגלה זאת, היא פשוט מקנאה בהם. אבל זה משאיר את חותמו וזה ממשיך הלאה, החיים ממשיכים. ומגיעה הנקודה הזאת של חוסר יכולת יותר לשאת את הסבל, את האומללות. ואין במה להאחז ממש. ואז יוצאת איזושהי קריאה, איזושהי בקשה במחשבתה של לילי זאת. אלוהים, אם אתה קיים, אנא, תן לי סימן כדי שאוכל להאמין בך. ובאותו רגע מתרחש משהו שלא ניתן לתיאור. אושר, אפוריה מופלאה. אין מילים, אין מילים. זה תפיסה של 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 היקום כולו, של של המרחב ושל הזמן ושל האנרגיה ושל, כשאני רק נזכרת בזה אני מתרגשת. זה משהו ש כשלילי יצאה מזה, והתאוששה, ידעה שהיא פגשה את אלוהים. לא היה לה צל של ספק בנידון. וואו, מרגש מאוד. זה כמובן, כמו ששי אמר, התעוררות בגדול. בגדול שבגדול. אבל היום זה נראה בעיני לילי שזו רק הייתה ההתחלה. כי מאותו רגע הייתה עבודה רבה, רבה ביותר. אני חושב לנקות את כל אותם עטיפות שאני קוראת להם עטיפות בצל. זה מזכיר לי באמת. סליחה? זה מזכיר לי באמת ששאלו פעם את קרישנמורטי על מה הוא חושב על השימוש בסמים מרחיבי תודעה. והתשובה שלו הייתה, זה שהוא מעודד שימוש בהם, מעודד, בהתחלה, כדי לחוות את אשר אפשרי, ולאחר מכן לזנוח את השימוש בהם כדי להגיע לזה בעצמנו.
ואני גם רוצה לשתף באמת בחוויה שהייתה לי באופן אישי, זה היה אחרי הצבא. למדתי אז, קיבלתי איזושהי קלטת של שחזור גלגולים, ולמדתי אצל מורה שלימדה שכולנו באים מלמוריה ומאטלנטיס. וכל אחד הוא או למוריאני או אטלנטי, ובהתאם לזה המאפיינים של האישיות שלנו. ואני זוכר שכל הזמן כשהייתי שם, חוויתי התנגדות. כי אמרתי, לא מרגיש לי נכון להיעצר שם. למורי או אטלנטי, נפלא, מה הייתי לפני זה? הרי הייתי משהו לפני זה. וכל הזמן זה... והגיע אותו יום שבו אני... מקבל קלטת לשחזור גלגולים, ואני מאזין לה עם אוזניות, שוכב, ותחזור לגיל, לזיכרון בגיל מוקדם, ותחזור לרגע שבו נולדת, ותחזור לרגע שבו מתת בגלגול האחרון שלך, ועכשיו תחזור לתקופת חיים שמאוד משמעותית, עבור תקופת החיים הנוכחית שלך, ועכשיו תחזור לגלגול שלפני זה, ובאיזשהו גלגול שנדמה לי שהוא האחרון, אני מגיע להיותי בלמוריה. אמרתי, אוקיי, זה האחרון. ואז להפתעתי, אומרים, ועכשיו תחזור אחד לפני. הייתי בטוח שהקלטת הסתיימה. ומה שחוויתי באותו רגע זה היה פשוט רוח, מתפשטת לכל, אין גוף. אין מקום, אין זמן. המילים שעלו בי היה, ורוח אלוהים מרחפת על פני תהום. וזה היה הצורה שבה חוויתי את עצמי. לא היה לי אז כלים לתאר את זה, לא היה לי כלים להבין מה חוויתי. מבחינתי זה היה הצצה. כי החיים שלי אחר מכן לא באמת השתנו. נשארו אותו דבר. אבל זה תמיד שימש עבורי כאיזה מין עוגן. מקום שתמיד, בכל הרגעים ידעתי שהי, יש משהו נוסף. וחוויתי אותו בגוף כאן וראיתי אותו ואני יודע. אני לא מאמין, לא כי קראתי, לא כי אמרו לי, לא כי מספרים על זה, אלא I've been there. וזה היה החוויה האישית שלי ששינתה, הנקודת מפנה בחוויה האישית שלי. אני אשמח כרגע אם יש למישהו מהקהל. אני אוסיף משהו על דברים ששאלה אמרת. ודאי, כן. דיברת על החוויה שלך שזה מין הסכמה למות ולפנות מקום לאמת. לא יודע אם נמסך נכון, אבל זה פחות או יותר. נעביר את זה. מניסיוני ומניסיון העבודה שלי עם עצמי ועם אנשים, ובאמת אולי מאות ואלפים, כשאנחנו תמיד לפני אישי, איזה מיני הערה, או בשפה קצת יותר פשוטה, טרנספורמציה, כשאנחנו נמצאים על הסף, תמיד צריכה להיות הסכמה למות. תשימו לב בבקשה להגדרה שלי, זה לא רצון למות, אבל הסכמה למות. כי עבור, עבור אותו חלק שמתנגד להתפתחות שלו, שלצורך העניין כרגע נקרא לו אגו, אבל אפשר לזנוח את המינוח הזה אחר כך, האגו חווה כל שינוי כמוות. האימה היא מאוד מאוד גדולה. ואז הוא מוציא את כל כלי הנשק מהבוידם. ואם אין לנו את ההסכמה, בסדר, אז אני אמות. ויהיה מה שיהיה, אבל אני הולך על האמת. הטרנספורמציה לא יכולה להתרחש. רציתי רק להוסיף, ואני מדבר שוב על מישור יומיומי, פרקטי, בתהליך העבודה, ההתפתחותי היומיומי שלנו. תודה, אבי. האם למישהו מהקהל יש שאלה שאתם רוצים לשאול? היום בבוקר כשנסעתי לכאן, בדיוק אמרתי לעצמי, וואלה, אם אני אמות עכשיו, זה בסדר, ממש, וזו פעם הראשונה שזה קרה, המחשבה פשוט עלתה לי. אני לא יכולה להסביר את זה, אני כן במסע רוחני כבר כמה שנים, ואני מאוד מתרגשת לשמוע את הדברים האלה, זה לא פעם ראשונה, אבל זה תמיד... לחזק אותי במסע שלי, ופשוט, אין לי כרגע שאלה ספציפית, אבל זה ריגש אותי, כי בדיוק זה עלה לי היום בבוקר, העניין הזה של
ולא מתוך זה שאני לא בן אדם שמח, ולא מתוך זה שרע לי בחיים, ממש לא. פשוט זה עלה לי. זה כל מה שיש לי. תודה, אווה. בואו נדבר כרגע ברשותכם על כלים פרקטיים. על כלים פרקטיים. אני כרגע יושב כאן בקהל ומקשיב, השתכנע. פרקטיים, מה? מעשיים, כלים. כלים. השתכנעתי, וואלה, הערה זה טוב. הערה שווה, מוכן לשלם. אני עכשיו יוצא מכאן, חוזר לפסטיבל, אחלה פסטיבל אגב, אני משוחד, אובייקטיבי לחלוטין. מה אני עושה? כאילו, אוקיי, יצאתי, יש עכשיו עולם, מה אני עושה? שאלה אמיתית, מה אני עושה? שי. שי. טוב, דווקא שמחתי שלילי לקחה את המיקרופון. מה אני עושה? שוב, זו... יש אין ספור כלים ואין אפילו כלי אחד. עכשיו, מבחינתי, הדבר הראשון שהאדם אמור לעשות, אני יודע שאולי גם זה עשוי להישמע לא פופולרי, אין לי מושג, הוא להתחיל לזהות מורים. לזהות מורים פירושו של דבר שאני חייב להביא את עצמי לענווה המספקת שבה אני מבין שיש ישויות מעליי שנמצאות בהיררכיה. במובן זה אני חייב לזהות מורים רוחניים או תודעות מפותחות יותר כדי שאני אוכל לחוות איתן מתח התפתחותי, מכיוון שהן אמורות לשקף לי את המצב האידיאלי, המשוחרר שלי. בתוך המתח ההתפתחותי הזה, אתה מבין, מבחינתי זו פשוט הטכניקה המרכזית. ואני יודע שזה לא כל כך פופולר, כי אנחנו אוהבים מאוד ללכת במסע האינדיבידואלי שלנו כיום וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו... לך, שי, היה מורים? סליחה? לך, באופן אישי, היה מורים? כן, ודאי. ודאי. קודם כל, ההתעוררות עצמה קרתה בנוכחות מורה. מאוחר יותר, לאורך כל השנים, ליווה אותי מורה אמנם לא בגוף, אלא דרך ספרים, שזה קרישנמורטי שהזכרת, וגם לאחר מכן המשכתי לעבוד עם מורים, גם כמורה. מדברים על זה שכשנמצאים עם אדם מסוים, שהיכולת שלו להכיל את האנרגיה היא גדולה, את המרחב האינסופי, אז למעשה במרכאות בחסותו, וכאשר הוא נפתח אל האנרגיה, גם האדם שנמצא יכול להצטרף. האם זה נכון? לא הבנתי. בוא נגיד שלי יש כמות אנרגטית מסוימת, ושהקיבולת או היכולת האנרגטית שלי להכיל אותה היא X. וכדי להגיע להערה, אני צריך לחוות הרבה X. וכאשר אני נמצא בנוכחות מורה, ער ומואר, נקרא לזה. נקווה שמואר, כן. ער לפחות. אוקיי. עצם הנוכחות שלו יכולה לגרום לי לשינוי, כי האנרגיה משתנה כאשר אותו מורה נמצא בסביבה הפיזית. זה לא מספיק. זה לא מספיק. זה לא מספיק. זה החסד של המורה. כן, יש חסד בנוכחות של מורה. אבל עבודה אידיאלית ביחסי מורה תלמיד היא עבודה מאוד מאוד מאתגרת, שבה התלמיד ירצה לברוח מהנוכחות של המורה, ולא רק להטף בנוכחותו המחבקת והמתוקה. כך שמורה אמור להיות, אנחנו אמורים לטפח יחס אמביוולנטי כלפי המורה שלנו, אם אפשר להגיד את זה בהומור, מכיוון שמצד אחד הוא האוהב הכי גדול שלנו, מצד שני, עבור, מנקודת המבט של האגו, האויב הכי גדול שלנו. כך שאם אנחנו מוצאים מורה שיש לו חסד, שיש לו נוכחות עוטפת של חסד, אבל הוא לא מאתגר את האגו שלנו עד כדי רצון לברוח ממנו, אז אני חושב שכדאי שנחפש מורה בלתי נסבל. אבל שוב, זה שוב הולך בד בבד עם האמירה שאמרתי קודם, שרוב בני אדם לא מוכנים להשתנות עד כדי כך, לכן רובנו... כן יימשך לפריפריה של ההערה, לאורות הרחוקים יותר של מורה, ו...
וזה גם טוב. זה גם טוב. אבל זו לא הערה. המסע של הערה הוא מסע טרנספורמטיבי, פירושו משנה כל, משנה מן היסוד. תודה, שי. לילי. אז על מה לדבר, על המורים או על עצות? כלים. על כלים. כן. בעינייך. טוב, רק מילה אחת לגבי מורים. בעיניי, בכל תודעת אדם קיים המורה הפנימי שלו. ואם הוא מודע לכך, הוא לא. כי השלם מצוי בכל מקום, בכל זמן, בכל מצב, כולל בנו. זה לגבי מורים. היות וכל אחד מאיתנו הוא לא בגדר של פס ייצור, העתק. כל אחד מאותנו הוא ספציפי, מיוחד. השלם לא חוזר על הביטוי של עצמו. תמיד זה דבר חדש, שונה. זה הריבוי, הגיוון והשוני שבקיום. אי לכך, כל תודעה ודרכה שלה, לי למשל, ללילי זאת שיושבת פה, לא פגשתי בחיי מורה בשר ודם. ויחד עם זאת, בעיניי, כל המורים שבעולם הם מורים שלי. וזאת משום שהמורה הפנימי התעורר. נתתי לו זכות קיום. כך שאפשר ללמוד מנמלה, כמו שאבי אמר, אפשר ללמוד מקרישנמורטי, מרמנה מהרשי, מאושו, מכל המורים שבעולם, אבל כל אחד מאיתנו לומד לפי דרכו הוא. אין מקום להשוואה. ומה שעובד אצל אחד לא בהכרח עובד אצל שני. ופה באמת עניין החסד השלם שבנו ובכל מקום. שאם אנחנו מבקשים, כי אין שנבין, בעיניי אין היום בתודעת אדם מקום לכפייה. גמרנו עם זה. גילינו את החופש. כלומר, הכלי העיקרי בעינייך, אם אני מבין נכון, הוא להאיר את המורה הפנימי, ואז כל העולם הופך להיות מורה שלנו? לא רק זאת. אבל זה אחד מהמרכיבים הבסיסיים ביותר. האם יש כלי... זוהי הסיבה... לילי, האם יש כלי נוסף? בהחלט. מעשי. יש הרבה... שכאשר אני יוצא מכאן, כן. אני יכול ליישם אותו. כן, אני אדבר על זה, אני אגיד את זאת עכשיו. שמחה. אם לא היית מפסיק אותי, הייתי אומר. בשמחה. אם כן, הכלי הבסיסי הזה הוא להוריד גבולות. ליצור את האחד והיחיד בתודעתנו. השוני, הריבוי והגיוון קיימים. הם אמורים להיות קיימים. אבל הם בגדר של מרכיבים, אין סוף מרכיבים בתמונה אחת חובקת כל, אוניברסלית. חסרת גבולות. שכדי שנראה אותה, נחווה אותה, נבין אותה, אנחנו חייבים להוציא את עצמנו מהגבול ולהוציא את כל מה שאנחנו מתייחסים אליו מהגבולות. רק כך נראה את התמונה כולה. תודה, לילי. אבי. מה של האורי? מה הם הכלים? אתה יודע, אני אומר... לא, זה לא מה הם הכלים, אלא מה אני עושה עכשיו.
ישבתי בפאנל מהי הערה. הקשבתי. מה אני עושה עכשיו? השתכנעתי, קניתי. מוכן לשלם את המחיר. ואין לי תשובה ברורה, חוץ מאשר... חוץ מאשר המלצה לכולנו. אין תחליף. קודם כל דע אם אתה רוצה או לא רוצה. שום כמו שליל דיברה על החופש. אין שום דבר שיכול להתנגד לבחירה החופשית של כל אחד ואחד בפנים. וכדי להתחיל באיזשהו תהליך רוחני, אני צריך קודם כל הכרתית, אותה תכרתית, להסכים או לרצות לעשות את הצעד הראשון. כלומר, את זה אפשר לעשות אפילו עכשיו? ממש עכשיו. אוקיי. וקורה עוד דבר, ושוב אני פה מצטט את הקורס בניסים, ברגע ש... לא, הקורס בניסים, רבים אמרו את זה. ברגע שהאדם מוכן, המורה מגיע אליו. עשה לך רב, דבר נורא נורא חשוב. אבל יש עשרות כלים ועשרות דרכים, ואני לא יכול לומר על אף אחד, תעשה כך. לכל אחד מאיתנו יש תוכנית לימודים מאוד מאוד ספציפית. והתוכנית הלימודים היא לא בידינו המודעות. זו הטבעה של שיטה באנו לעולם הזה. ואנחנו במודע או שלא במודע מובלים אליה ומחכים שנתעורר אליה. אבי, למה להסכים? להתעורר. להיות מאושר יותר, כל אחד בשפה שלו יכול, אצלי זה התחיל בגיל 12, כשאמרתי לעצמי, חייבת להיות דרך אחרת. זה המשפט שעורר אותי, כי חיפשתי דרך אחרת. זה יכול להיות שמישהו אחר אומר, אני לא רוצה יותר להיות אומלל יותר, אני מוכרח לחפש משהו שיעשה אותי מאושר יותר. אבל צריך להיות משהו בי, או בכל אחד ואחד מאיתנו שמסכים ורוצה או מבקש איזושהי בקשה פנימית, לגדול. בלי זה שום דבר לא יכול לקרות. ועצם הבקשה וההסכמה, במודע או שלא במודע, מזמנת הזדמנויות לכל אחד ואחד מאיתנו לגדילה. לכן אין לי תשובה להגיד לך מה לעשות. לבקש. תודה. אני מאחלת מכל...